כעת אנחנו הולכים להציג בפניכם מערכת שהופכת כל וסט לפתיחה מהירה. יש לנו כאן את הרצועה של הפתיחה המהירה לשליפה, סקוץ' מצד אחד שמתחבר לעבר הווסט, וכמובן מערכת מולי, שאנחנו יכולים לכוונן אותה לפי מידת הגוף. כך גם בצד השני. שוב פעם, מערכת סקוץ' מתחברת בקלות, אבזם לפתיחה מהירה, וכמובן מערכת מולי, שאיתה אנחנו יכולים לבחור לפי מידת הצורך. ובעצם לחבר את המערכת הזאת לווסט עצמו. בעבר, אם היינו רוצים להוריד את הווסט בצורה מהירה ויעילה, היינו צריכים להרים, לפתוח את הסקוטשים, ורק לאחר מכן להוריד. בעצם המערכת השליפה המהירה שלנו, במקום מערכת שתי וערב, כל המערכת מולי המסובכת שעלולה לקחת לנו זמן רב, היא בעצם על ידי סקוטשים. מה שאני עושה זה אני בוחר את המידה הרצויה בה אני רוצה להשתמש, ובקלות ובמהירות, גם בתנאי שטח קשים, אני מכניס את הסקוטשים למערכת המולי, סוגר. יש לי עוד שני סקוטשים לפתוח נוסף כדי שלא ירקוד, וכך בעצם יש לי את המערכת של הפתיחה מהירה. כעת יש לנו מערכת שבעצם פותרת לנו את הבעיה הזאת, והופכת את זה לשליפה מהירה, מה שנקרא פתיחה מהירה בשפה המקצועית.